חזרנו ונמצא איתנו באולפן אולי אחד האנשים המוזכרים ביותר בימים האחרונים, יוסי ברודני, ראש עיריית גבעת שמואל, ומספר 2 במפלגת הבית היהודי. אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים, שלום לכולם. נכנסת לעולם הפוליטי בעיניים פקוחות ואוזניים קרויות, אתה יודע למה אתה נכנס? אני כבר 20 שנה בפוליטיקה, אמנם בפוליטיקה המקומית, אבל כן, נכנסתי בעיניים פקוחות מאוד. כן? והחיבור עם הילד שקד, אתה הולך אליו... על אף שאחרים לפניך גם ניסו ולא הצליחו. אנחנו... בואו, זנדל וצביקה האוזר. אנחנו ישבנו עם הילד שקד, ואני יכול גם לומר לכם בצורה ברורה שהקמפיין שלנו היום הוא מאוד ברור. אנחנו אומרים בדיוק איפה אנחנו נמצאים. אנחנו הבאנו את הערכים שלנו ואת האידיאולוגיה, וברגע שהילד שקד בעצם בא ואמרה, נכון, עשיתי דברים טובים וגם עשיתי טעויות, אני חוזרת הביתה. אנחנו בעצם רצים עכשיו בשיתוף פעולה כל הדרך אל הכנסת ה-25. ובמה אתם תהיו שונים? מאנשים אחרים שאולי היו במשבצת שלכם, לפחות תדמיתית לפני זה, כמו מתן כהנא, כמו נפתלי בנט. אני אומר את זה במפורש, שכל האנשים כבודם במקומה מונח, אנחנו מפלגת ימין, שייכים לגוש הימין, ורוצים שתהיה פה ממשלה יציבה ורחבה, כדי שתוכל באמת לפתור את הבעיות האמיתיות של מדינת ישראל. מה זה ממשלה רחבה? מה זה ממשלה רחבה? שכמה שיותר חברי הכנסת יהיו בממשלה. אני חושב שכל מי שניהל בעבר דברים, וגם אני בעיר שלי, שאני מקים קואליציה, אני לא מחפש שיהיו על הקסקס. ממשלה שהיא 61 מנדטים היא ממשלה פחות יציבה מממשלה של 70 מנדטים. ולכן אנחנו נשאף שתהיה ממשלת ימין, שתתבסס על גוש הימין, ואליה יצטרפו עוד מפלגות מהמרכז. איזה מפלגות מרכז יש היום בישראל? המפלגות שנמצאות, מפלגת כחול לבן או הממלכתי, וגם מפלגות אחרות, אם תרצנה להצטרף, כאשר הבסיס האידיאולוגי הוא בסיס ימיני, אנחנו נשמח שהם יצטרפו. יש כאן הרבה מאוד עניינים מה אזרחיים. מה הופך את המחנה הממלכתי למפלגת מרכז? לא, יש כאן הרבה מאוד עניינים אזרחיים שצריך לטפל בהם. אנשים ממשיכים להרוויח אותו דבר ויוקר המחיה עולה. צריך לדאוג לחיילים משוחררים, לסטודנטים, ליוקר הדיור. ואני חושב שככל שהממשלה רחבה יותר, הסיכוי לטפל בדברים האלה הוא גבוה יותר. בוא רגע נהיה פרקטיים. המחנה הממלכתי, עזוב שנייה שאלת מפלגת מרכז, לא מרכז. גדעון סער כבר הצעיר על זה בעבר, וגם פעל בעבר לפי איך שהוא התבטא, שהוא לא מוכן בשום פנים ואופן לשבת תחת בנימין נתניהו, אז מה אתה מציע? אנחנו אומרים דבר, אנחנו נגד חרמות. ואי אפשר להחרים. בגלל כל החרמות האלה אנחנו עוברים מערכת בחירות אחרי מערכת בחירות. ולכן אנחנו אומרים בצורה מאוד ברורה, אנחנו נהיה אלה שנביא את ה-61 מנדטים לגוש הימין. במידה ואנשים מהצד השני יעשו חרמות, אז תקום ממשלה צרה במדינת ישראל, והיא תהיה ממשלה ימנית עם בסיס ימני, שהיא תפקד. אנחנו עדיין חושבים שאם יהיו מפלגות אחרות שתרצנה להצטרף, המפלגה תהיה יציבה יותר וטובה יותר. ומה לגבי אפשרות שבה יאיר לפיד? הוא זה שמעוניין להקים ממשלה, והוא מציע לכם להצטרף אליו. אנחנו לא נכנסים לממשלה שהמפלגה הגדולה בגוש הימין, הליכוד, לא תהיה בתוכה. הליכוד זה מה שחשוב לכם? מה זאת אומרת הליכוד זה מה שחשוב לנו? אני שואלת, האם מבחינתכם, בכל ממשלה שתקום, הליכוד צריכה להיות? מכיוון שאנחנו בגוש הימין, והמפלגה הכי גדולה בגוש הימין זה הליכוד בראשות בנימין נתניהו, אנחנו לא ניכנס לאף ממשלה שהליכוד לא יהיה חלק ממנו. איילת שקד מסכימה איתך בנושא הזה? בצורה מפורשת, היא אומרת את זה בכל מקום, מעל כל במה, בצורה מאוד ברורה, שאנחנו... אבל גם לפני הבחירות הקודמות היא אמרה שבשום פנים ואופן הם לא ישבו תחת יאיר לפיד, לא ברוטציה, לא בשום קונסטלציה אחרת. אני לא הייתי בבחירות הקודמות. אני איש ימין על מלא, ואני גם בא ממה שאני מגדיר מעולם האמת. ברשויות המקומיות, כאשר אנחנו משרתים יום יום שעה שעה תושבים, אנחנו חייבים להגיד להם את האמת. ואני נמצא פה ואומר את זה בצורה מאוד ברורה. הבית היהודי נכנס למהלך הזה אך ורק ובתנאי שתקום ממשלת ימין, ואני אומר שוב פעם, אנחנו מעדיפים ממשלה רחבה, אבל תקום ממשלה שהיא על בסיס הימין. אתה יכול להבין את הסקפטיות שיש לאנשי ימין היום במפלגה שלכם? תראו, אני מכיר גם עוד מפלגות בעבר שהייתה סקפטיות לגבי הדברים האלה. איילת שקד עשתה דברים טובים, אני חייב להגיד גם שהיא הייתה הסמן הימני גם בממשלה הזאת, ורואים את זה בצורה מאוד ברורה. איך רואים את זה? סיכלה מינוי של יוסי ביילין, היא הכניסה שהיא הייתה שרת המשפטים, היא הכניסה שופטים שמרנים למערכת המשפט. רק עכשיו, לפני שבועיים, אושרו כ-2,000 יחידות דיור בירושלים, מה שלא אושר בעבר והרבה זמן, וגם הפעם הופעלו על הלחצים. היא עשתה מנגנון במשרד המשפטים כדי לאשר, כמו למשל את מצפה קרמים, ולכן היא עשתה הרבה דברים מאוד. תראי היום הרבה אנשים... אבל אתה יודע מה הדבר החמור ביותר, שעליו הכי כועסים עליה. אנחנו מסתובבים... היא גם אחראית לזה שהיום ראש הממשלה הוא יאיר לפיד. נווה, אנחנו מסתובבים הרבה מאוד,
גם ביהודה ושומרון, ואנשים אומרים לנו, ואני רואה תקציבים שעברו אל יהודה ושומרון, ואנשים אומרים לנו בצורה מפורשת שהילד שירתה נאמנה את ציבור האנשים שגר שם. אני זוכרת אנשים מיהודה ושומרון, ראשי מועצת מיהודה ושומרון שאומרים בדיוק ההפך, שישראל גנץ אומר שמאז הממשלה הזאת, אם אני לא טועה, סליחה בפני ישראל גנץ, אבל לדעתי הוא אחד מהאנשים שאומרים שמאז הממשלה האחרונה, כמות הבנייה ביהודה ושומרון הלכה ופחתה, שגנץ מעמיס עליהם קשיים שלא היו לפני כן. אני בהחלט מסכים שגנץ מעמיס קשיים. אני עדיין חושב שגם הממשלות הקודמות לא בנו יותר. לא בנו יותר, לא בנו יותר, לא בנו יותר. אבל הם אומרים שכן. הם אומרים שכן. אבל אתה לא ראש מועצה, ויש ראשי מועצות שאומרים שכן. אז אני יכול להגיד לך שגם זה, אני ביקרתי לא מזמן בבית אל, וראיתי את הבניינים שבונים שם עכשיו, ויש שם בנייה, ובתקופה הזאת הייתה לא פחות בנייה גם בממשלות אחרות. זה נכון, זה נכון, ואנחנו אומרים את זה מפורש, שגנץ משתייך לשמאל, ולכן הוא באמת הרים קשיים מאוד. אני באופן אישי הייתי בשטחי C, וראיתי גם שהמינהל האזרחי לא אוכף בנייה כנגד בנייה בלתי חוקית פלסטינאית, ובשביל זה בדיוק אנחנו נהיה שם, ואנחנו נעשה את הדברים האלה, כי הדברים האלה חשובים לנו. במידה ותגיעו לקראת קו הסיום, ותראו שאתם לא עוברים את אחוז החסימה, אם תפרשו? אנחנו לא פורשים, אנחנו רוצים כל הדרך, ואנחנו מגיעים לקו הסיום ועוברים את אחוז החסימה. אבל אם תפסידו קולות לימין? אנחנו עוברים את אחוז החסימה. אבל אתה אומר את זה בביטחון, כאילו אתה יודע את זה. אפשר לעשות את זה למרות ביבי? מה זאת אומרת אפשר לעשות את זה למרות ביבי? להצליח, למרות שביבי לא בטוח שהוא רוצה בהצלחתכם. אני, בנימין נתניהו יעשה את השיקון שלו. אני אומר לו שהוא עושה טעות, כי בלעדינו אין לו את ה-61-63 מנדטים, והוא לא יוכל להקים ממשלה. ורק כדרך אגב, כשלנו יהיה את ה-61-63, אנחנו נבוא לצד השני ונוכל להגיד להם, תשמעו, יש עכשיו ממשלה עם 61-63. אתם רוצים להצטרף או לא? אם אתם מצטרפים, אנחנו נשמח. אם לא, תקום פה ממשלה צרה. זאת הדרך היחידה. אבל יוסי. אחרת, יש סיכון שתקום ממשלת שמאל. אבל יוסי, אתה שוב, אתה בא ואומר, אני הולך לכפות על הציבור הימני בישראל, ממשלה שכוללת בה את בני גנץ, שלפני שנייה אמרת שהוא מערים קשיים, את מתן כהנא, שהפנה גב לבוחרים שלו, את גדעון סער, שגם הפנה גב לבוחרים שלו. את האנשים האלה, אתה בא ומבקש לכפות על הציבור הימני? אני לא כופה אף אחד על אף אחד. מי שינהל את המסע ומתן וירכיב את הממשלה, יהיה ראש הממשלה, יהיה מי שיבחר בראשות הליכוד, בנימין נתניהו, והסיכוי שלו יהיה גדול כדי להרכיב את הממשלה. אנחנו עדיין באים ואומרים שממשלה שרוצה לטפל ביוקר המחיה, רוצה לטפל בסטודנטים, רוצה לטפל במתמחים, רוצה לטפל במערכת הבריאות, עדיף שתהיה ממשלה רחבה. יוסי ברודני, ראש עיריית גבעת שמואל, מספר 2 במפלגת הבית היהודי, תודה רבה לך. תודה לכל הצופים.